אוקיי. את רוצה דירה להשכיר? כן. דירה? לאס? כן. כתבה לאה? גולד? ברג. תגידי גולדברג. גולדברג, נכון. באמת יפה. בין כרמים ושדות. עומד לו מגדל בין חמש? קומות. ומי גר במגדל? בקומה הראשונה? תרנגולת שמנה. כל היום בביתה, המשכבה מתהפכת. היא כל כך קשה, היא כל כך שמנה, שקשה לה ללכת. נכון. בקומה השנייה גרה קוקי? כל היום מהלכת, עושה ביקורים, כי בניה גרים בבתים? אחריהם. בקומה השלישית. מי גרה? חתולה קושית, נכון. נקייה, מגונדרת. הצוואר יש לה? קרת. נכון. בקומה הרביעית, גרה סנה? אית. בשמחה ובנחת, אגוזים, איפה? שחה. ובקומה החמישית, גר? אך? בר. אך לפני שבוע, ארז חפצה ונסע. איש אינו יודע לאן ומדוע. כתבו דיירי המגדל שלט, תקעו מסמר מעל הדלת, וקבעו שלט בקיר? קירה הקיר. נכון. והנה, בשבילים, בדרכים, בכבישים, אל הבית באים דיירים חדה? קיר. נכון. מה? את רוצה שנמשיך את דירה להזכיר? לא. מה את רוצה? מלא, מלא.